בואו נצלול יחד לחוכמה הרוחנית שבאגרותיו של פאולוס לקורינתים. בעולם שמודד כוח לפי יכולות גופניות, האיגרת השנייה של פאולוס לקורינתים מציעה לנו נקודת מבט עמוקה. הוא אומר לנו, כי אם יתהלכנו בבשר, לא לפי הבשר נלחמים. מה זה אומר בשבילנו? זה אומר שהקרבות האמיתיים שלנו אינם נגד מה שאנחנו יכולים לגעת בו או לראות. כי הכלים אשר נלחמנו בהם אינם כלי בשר, כי הם כלי אלוהים להרוס מבצרים. אנחנו הורסים טענות וכל מחשבה המתנשאת כנגד דעת אלוהים, ולוקחים בשבי כל מחשבה כדי להכניע אותה למשיח. מה שפאולוס אומר כאן הוא מהפכני. זה לא על קרבות פיזיים או אויבים גלויים. זה על להילחם בקרבות הבלתי נראים בתוכנו וסביבנו. המחשבות שלנו, הפחדים שלנו והספקות שלנו. והדרך היחידה לנצח בקרבות האלה באמצעות כוח רוחני, אמונה והדרכה אלוהית. אז בפעם הבאה שאתם מרגישים מוצפים, זכרו את דבריו של פאולוס. יש לכם יותר כוח ממה שאתם מבינים, וזה לא על שרירים, אלא על טיפוח הרוח שלכם.